היי אהובות שלי וברוכות הבאות לעוד פרק של לא יותר מדי, הפודקאסט לנשים רגישות. ובפרק הזה אני מארחת את רותם, חברה מדהימה שלי ומאמנת זוגית. אני לא יודעת אפילו איך לעשות את הפתיח הזה, כי הסיפור שהיא הולכת להביא פה, זה סיפור וואו, אני לא חושבת ששמעתי אי פעם סיפור חיים כזה. היא תביא לכאן הרבה אומץ, הרבה לב, הרבה הקשבה לאינטואיציה ונאמנות לעצמה. אני חושבת שהמשפט הכי חזק שיצאתי מהפרק הזה, זה שעם לב טוב, לא רק שהולכים למכולת, אלא גם מקימים מכולות. אז אני לא יכולה לחכות כבר לשמוע מה יש לכם להגיד על הפרק הזה, ובואו נתחיל. יואו, אהובה שלי. תקשיבי, וואו. את מתרגשת. מאוד. אני גם, בטירוף. זה מאוד. כאילו, קודם כל, זה לא מובן מאליו שבאת לפה מערד. בואי נשים את זה על השולחן, זה מטורף בעיניי. יואו. וזו זכות ענקית שבאת לפה. תקשיבי, זכות ענקית להיות פה. איזה ממש, ממש, ממש. מדהימה שלי, איזה כיף. אז קודם כל אני אגיד לצופות שאני מכירה את רותם כבר מכל מיני סדנאות התפתחות אישית וקורס מאמנים, ואני יודעת איזה סיפור מטורף יש לך. אני חושבת שאם אני חושבת עלייך כאדם, המילה הראשונה שקופצת לי זה אומץ, שינויים, וזה הפרק שרציתי להביא. אני חושבת שאת האישה המושלמת לדבר הזה, בואי תתחילי כזה מלהציג את עצמך, ומשם נגלוש לסיפור המטורף שלך. וואי, איך אחרי התחלה כזאת אני יכולה עכשיו זה? וואו, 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 אומץ היא אומרת לי. אם היית אומרת לי את זה, נגיד לפני איזה 3-4 שנים, הייתי אומרת, מה היא רוצה? מה אני ולאומץ? אבל קטע. אז אני רגע אגיד, אני רותם, אני בת 27, אני גרה בערד, אני נשואה לבלדה מדהים, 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 אהבה של החיים שלי. באמת הרוצה, נראה לי, תמיד שאני מדברת עליו, אני אומרת, וואו, כאילו, זכיתי בענק. אני היום מאמנת מנטלית, אני מלווה נשים וגברים קרייריסטים, בני 25 עד 35 למציאת זוגיות, ולמצוא את האושר שלהם בחיים. והחיים שלי האמת השתנו לפני 3 שנים, שקשרו אליי ואמרו לי שאני חולה בסרטן. והדבר הראשון שאמרו לי את זה, אז אמרתי, וואו, איזה כיף, אני לא הולכת ללימודים מחר. אני לא חוזרת ללימודים. וזה ממש הייתה התגובה הראשונה, וזה פשוט הבנתי שמאותו רגע, החיים שלי ממש משתנים. מהקצה לקצה. זהו. וואו, תקשיבי, אם יש משהו שאני זוכרת מהסדנה שפגשתי אותך בקפיצה לעומק, סדנה של רמי דבורה אגב, סדנה מדהימה, אגב, כן, ממש, כאילו, ממש, וואו. זה לא ממומן. זה לא ממומן ולא חלי ממן חברים, ממש, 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 רמי, אם אתה שומע, זה ממש... רמי, שפה, הסדנה מטורפת, יצאו משם המון המון קשרים מטורפים, ואנשים מטורפים שפגשתי, ואת אחת מהם. ואם יש משהו שאני זוכרת, זה המשפט הזה שאמרת לי, כמובן, אנחנו עוד נגלוש לתוך העומק הזה של הסיפור שלך, אבל המשפט הזכור הזה, יואו, איזה כיף שלא צריך ללכת מחר ללימודים, אחרי שגילית שאת חולה בסרטן. זה, וואו, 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 זה אדיר בעיניי, ואין לי ספק שהסיפור שלך הולך לפתוח לבבות, ולא יודעת, לגרום לאנשים שצופות בנו, לדעתי, להאמין שאפשר לשנות את החיים, לא משנה באיזה נקודה. לגמרי. ולא צריך, אגב, אני חושבת את יודעת לי, אפילו לפני שאנחנו בכלל נתחילים, באמת יש משהו שאני רוצה לצאת מפה, זה שמי ששומע את זה, גם, אגב, גם נשים, גם גברים, זה לא משנה, זה לא להגיע, כאילו אנחנו יכולים למנוע את הבומבה הזאת, את הפצצה הזאת, של להגיע לתהום בשביל לעשות שינוי. וזה מה שקורה, אגב, זה אצל המון. אנחנו מגיעים לכאב ממש ממש גדול, לאיזושהי פינה שאנחנו לא יכולים בעצם לזוז, כאילו, פיזית, אנחנו חייבים לזוז. ואפשר למנוע את זה הרבה הרבה לפני. כן, כאילו מוטיבציית כאב, בסוף זאת המוטיבציה הכי גדולה של בני אדם. לפעמים כיף לנו באזור הנוחות,
למרות שבתכלס הוא לא באמת נוח ביום-יום. בכלל לא. אנחנו מאוד מאוד סובלים, זה פשוט קצת מתחת לפני השטח. נכון. ואני רוצה שנתחיל דווקא מהילדות שלך. בואי נחבר את זה קצת, הרי אנשים שצופות בנו הן נשים רגישות. ואת היית ילדה רגישה, והיום את אישה רגישה. נכון. דיברנו על זה קצת לפני שהתחלנו את הפודקאסט, איך הרגישות כזה ליוותה אותך במהלך החיים, אז תספרי עלייך בתור ילדה, ואיך החיים התקדמו מאז. מדהים. אז ככה, אז אני, קודם כל, אמרתי לך, אני גרה בערד, גדלתי בערד, אני ילדה בכורה, זאת אומרת, יש 2 אחים קטנים, שי בן 20, גל בן 15, וההורים שלי הם הורים מדהימים כאלה, צעירים, אמא שלי סופר קרייריסטית, סובייטי מאוד, זאת אומרת, זו המשפחה שגדלתי אליה. גדלתי בחינוך בעצם מאוד מאוד הישגי, זאת אומרת, ממש ממש היה חשוב, ההישגיות, הלימודים, מן הסתם החינוך המנומס, הטוב, זאת אומרת, להיות באיזושהי מסגרת מאוד מאוד נורא ספציפית, שהיא נתנה לי המון, ומצד שני גם נורא מין הרגישה ששמו לי איזושהי מסגרת, אוקיי? כמו כלא דמיוני כזה, וגבולות גזרה, שמשם לא לחצות, אוקיי? בתוך כדי זה, גם האופי שלי הוא מאוד מאוד מאוד, אני מאוד רגישה. זה מתבטא מאוד. בילדות שלי, למשל, אני אגיד לך כזה, אני זורקת אותך לאיזושהי סיטואציה, זה היה יכול להיות, את יודעת, אני זוכרת נגיד בגן, שכזה, לא יודעת, מתחלקים לזוגות, או מתחלקים לאיזה קבוצות, ואני לא יכולת לעשות את הצעד, קפאתי, כאילו רק חיכיתי שמישהו ייקח אותי, שמישהו ישלוף אותי, אוקיי? וזה המשיך בלימודים, בבית ספר, שזה נורא קשה להרים את היד, אוקיי? וכזה להרים את הכל. ובצבא, אני חושבת שזה היה ממש השינוי. זאת אומרת, בצבא, זאת אומרת, זה כור היתוך. גם צריך לומר שחוויית הצבא עבור אנשים רגישים מאוד, היא יכולה להיות לא פשוטה. שמים אותך, ממש זורקים אותך, כאילו לפעמים זה... לגמרי. תלוי באיזה תפקיד, גם תפקידים קרביים, זה כאילו... אז כן, חוויית צבא. אגב, תפקידים קרביים. אני התחלתי את השירות שלי במג"ב. וואו. כן, וגם נורא עזבתי מהר מאוד חשבון. אני לא אשכח את זה, אוקיי? אני לא אשכח את זה יום ראשון. אני overwhelmed ברמה הכי גבוהה, בוכה, לא מפסיקה לבכות, ואף אחד... זה היה לי כל כך תלוש מהמציאות, שאת יודעת שאולי תביני אותי, שגם עכשיו שאנחנו נלך ואנחנו נראה, נגיד, מישהו בוכה, או מישהי קשה לה, אנחנו ניגש אליה, אנחנו נסתכל עליה. זה כאילו built in באופי של אנשים רגישים. עכשיו, יש משהו גם בכלל, בצבא, טירונות, מג"ב, אוקיי? וזה היה ממש חוויה מאוד מטלטלת. אני זוכרת שזה, מצד אחד כל כך רציתי בהתחלה, מצד שני זה הרגיש לי תלוש... זה החיים שאני רוצה, הרגיש לי כל כך שונה. מנותק ממך קצת. מנותק ממך, כמו רוח רפאים הרגשתי שם, וזה באמת שבועיים אחרי זה כבר עזבתי. ורציתי בכלל להיות מש"קית, שהיה לי חלום כזה, ליאל, לקחת כל החיילים, לעזור להם, ממש, זה מה שראיתי לנגד עיניי. איפה להיות, איפה להשפיע, איפה לעזור. ובסוף הייתי נגד. זה היה מצחיק, ההסתלשלות הזאת. תשמעי, זה עזר להרבה אנשים בטוח. זה עזר. תקשיבי, השיחות שהייתי עושה בשבועות מיליונים, אבל, תראי, בסוף הכרתי שם את ולד בעלי. וואו. מה אפשר להגיד? וואו. ממש. מטורף. ממש. כאילו... אני יודעת, כל הזמן אני אומרת, אני מדברת עליו, ואני אומרת, וואו. רוצה להגיד איזה מילה על ולד, אוקיי? ולד כמוני. הוא גם מאוד מאוד רגיש. מאוד. כשאני חליתי, אז אמא שלו נפטרה מסרטן לפני חודש. כשאני נכנסתי לטיפולים, אמא שלו נפטרה מסרטן לפני חודש לפניי, והבן אדם הזה נכנסתי לטיפולים, והציע לי נישואין, ולא זז ממני. ואני הלכתי אגב בעולם, שאמרו לי, תקשיבי, את חייבת לשמור על הלב שלך, את חייבת להיות יותר אסרטיבית, את חייבת להיות יותר חזקה, ככה. כאילו, את לא יכולה להביא את הלב שלך לכל אחד. ואני הייתי מביאה. וידעתי בתוך תוכי שבסוף זה ישתלם, ולא רק שזה ישתלם, זה הדבר הכי טוב
שקרה לי בחיים. בגלל זה, אגב, אני עושה את מה שאני עושה. כאילו, בסוף, יודעת, זוגיות טובה, אהבה טובה, היא כל כך מפתחת, היא כל כך נותנת המון, ואני לא יודעת מה הייתי עושה, אם הוא לא היה לי אותו בחיים שלי. מטורף שאת אומרת את זה. אני חושבת בא לי כאילו לנצור את הדקה הזאת. כאילו, כמה מילים האלה על ולד, זה היה כל כך חשוב, והרבה נשים רגישות מסתובבות בעולם עם כל האמירות האלה ששמענו בילדות של עם לב טוב, לא הולכים למכולת, בסוף יפילו אותך בפח, התמימות שלך או תהרוג אותך. אל תשמחי על אף אחד, כולם רעים בחור, מלא אמונות, מלא אמונות. תשמרי על הלב שלך, אנחנו ממש יוצאות לרחוב בתנועה כזאת של אנחנו צריכות להגן על הלב הטהור והענקי הזה שלנו, כי האנשים שם בחוץ הם רעים. ואת, שוב, כנגד כל הציפיות והאמירות, וכנגד כל מה שהאמנת, או שגרמו לך להאמין, החלטת להישאר נאמנה לעצמך וללב שלך. אגב, זה לא בכל תחום. כאילו, אם עכשיו, נגיד, אנחנו מדברות, בטח אנחנו נצלול לזה על כל העניין של לימודים, ורגע איפה הייתי במקום לפני הסרטן, אבל ספציפית באהבה, ספציפית בזוגיות, אני ידעתי, באמת, הייתה לי מיני ידיעה כזאת, זה בילט אין, לא יכול להיות שאין אנשים כמוני, שהם גם, ואת רואה, לא סתם אנחנו יושבות פה ביחד אחת עם השנייה, לא סתם זה, כאילו, נפגשנו. לא יכול להיות שאין עוד אנשים כמוני, הלב שלי, אני אביא אותו לכולם. יש לי אמונה כזאת. אני מביאה את הלב לכולם. פוגעים בו, סבבה, אבל זה לא... עברתי תהליכים, בואי, זה לא הייתה בעונת הנקודה, זה היה מאוד קשה להגיע לשם. אבל אף אחד לא הזיז אותי שצריך להביא את איך אמא, אני זוכרת, אמא שלי הייתה אומרת, תקשיבי, כל הזמן להביא קצת. לא עכשיו והכל, קצת. כן. צחקי את המשחק. צחקי את זה, לא לסמוך על אף אחד. כולם ראים, כל מיני כזה, וזה באמת ממקום טוב, ולהגן בסוף על הילדים, וזה, אני מבינה את זה. אבל אני זוכרת לא יודעת, חברות שלי, הבן זוג שלי, מה זה האנשים הכי קרובים אליי, ניתן להם את הנשמה אם צריך. ונפגעתי, ואם אני פגע, אז זו הדרך שלי. אבל עוד פעם, זה נגיד במערכות יחסים, באהבה, זה הייתה מין ידיעה כזאת. אבל זה נגיד בדברים אחרים. אם את לוקחת אותי לעולם הקריירה, לימודים, אז הייתי במקום אחר לגמרי. כאילו, הייתי דווקא מהמקום הזה של, טוב, אמא, תגידי לי מה לעשות. טוב, אמא אמרה שצריך לעשות, 3 ימים אחרי שהשתחררתי ללכת לימים פתוחים, אני אעשה את זה. כאילו, מה זאת אומרת? אני בחינוך סובייטי לא אהיה בהשכלה גבוהה. מה זאת אומרת? וואו, אז זה בדיוק, אני חושבת, התחום שהכי הייתי רוצה לגעת בו איתך בפרק הזה. כי אני חושבת שנשים רגישות אלופות במערכות יחסים ואהבה. לא אומרת שהכל הולך מצוין, אבל אנחנו, כאילו זה העולמות שלנו. לגמרי. רגש, אהבה, קשרים משמעותיים, זה העולמות שלנו. אבל קריירה, ולימודים, והישגים, וכל וואו, כאילו המון לחץ בתחום הזה, ושם אנחנו קצת מאבדות את זה, ואני שומעת על מלא נשים שעושות דברים שהן בכלל לא מאמינות בהם, שהן בעבודה שהן לא אוהבות, שהן לומדות תואר שהן לא סובלות, והכל בשם לרצות, להסב גאווה, להסב נחת, ואני נורא, אגב, מקשרת את זה לא רק לחינוך הסובייטי, כי אני גם גדלתי בבית כזה, ובלי חינוך סובייטי, אבל אני נורא מקשרת את זה לזה שהייתי ילדה בכורה. יש לזה אפקט, זה הטרגדיה של הבנות הבכורות והרגישות. וכאילו, אז תספרי לי כזה, באמת איך זה התחיל, כל הריצוי הזה. כאילו, זה מהתיכון כבר היית ככה? כן, אז זהו, אז בדיוק זה, האמת שנגעת בנקודה מעולה. אני באמת הבחורה, זאת אומרת, ההורים שלי למדו להיות הורים איתי. וההורים שלי היו גם נורא, מן הסתם הרבה יותר, אני לא יודעת אם זה קשים, אבל היה להם חשוב שאני אלמד. הם שלחו אותי, אמא שלי שלחה אותי להמון מורים פרטיים. את יודעת, אני זוכרת סיטואציה באיזה כתב ב', כאילו גיל ילדות כזה, כן? אז נגיד, המורה הייתה כותבת לי משהו ביומן. את יודעת, את זוכרת את זה? שהיו כותבים כזה ביומן, נגיד, להורים. ואז הייתי קוראת את הדף, ואז נגיד היה 25 לנובמבר, ואז היה 1 לאפריל.
כאילו חור שחור בזמן. כן, כזה חור שחור בזמן, זה היה מצחיק. כאילו מבחינתך זה אוי היית ובוי, כזה אוי הכל או ובוי. כלום, כישלון הוא ניצחון, כזה. אין אמצע. יואו. זה אם אני כל הזמן, באמת כל הזמן חוויתי, אני לא, אמא שלי לא גאה בי, ההורים שלי לא גאים בי, כאילו אני צריכה להיות איזשהו, עכשיו עוד פעם, בדיעבד, זה כן, אני יכולה להגיד לך עכשיו, שאני ואמא שלי עברנו מסע מטורף ביחד, והיא מדהימה ברמות, אוקיי? והיא עשתה גם תהליך מטורף בחיים שלה, אבל באותו תקופת זמן הייתי בטוחה שאני לא מספיק, שאני לא טובה. את יודעת, אם זה הכל היה לפי ציונים, או אם זה הכל, את יודעת, יש לי משפט כזה, אני סיפור, אבא שלי הולך לצחוק עכשיו, אבל זה סיפור שאני מספרת אותו כל הזמן, גם בקליניקה, וממש, במיוחד דווקא לנשים כמונו. בכיתה י"א זה היה, הלכתי עם אבא שלי לאספת הורים, והיה לנו מחנך כזה, גם רגיש מאוד. אני זוכרת שהיה איזושהי סיטואציה שהוא ביטל איזה טיול, לא זוכרת מה זה היה, ואת יודעת, ילדים כאילו צורכים עליו, מה למה ביטלת וזה, ומאומם בכיתה, והוא יוצא בוכה. ואני יצאתי אליו. כאילו, יצאתי אליו. איזו אינטליגנציה רגשית מטורפת. ממש. יצאתי אליו והייתי איתו, וכזה... עכשיו תקשיבי, ילדה בת 17, כן? אומרת לו, הכל יהיה בסדר. יואו, זה ילדים, כאילו, לא יודעת, באמת, לא יודעת איך עשיתי את זה, ובאותו זמן היה גם אספות הורים, והוא בא לה, אבא שלי בא, תמיד הייתי מביאה את אבא שלי, זה איכשהו תמיד היה יותר קל. כן, לא יודעת, זה תמיד התחלקנו, לא יודעת. נכון, יש איזה הורה שמבקשים כאילו, שים אבא שלי, זה היה יותר קל. שמי הנפילה תהיה רכה יותר. כן, ממש ככה. ולא יודעת, דווקא אבא שלי בא מאוד אסרטיבי באותה פגישה, והוא הגיע, ובאמת המחנך הזה אומר, תקשיב, אני חייב לספר לך סיטואציה, וסיפר את מה שקרה. ומתרגש, ובאמת רגע שאני זוכרת אותו לנצח, כאילו. ואבא שלי אומר, אחלה, סיפור מדהים, עם לב טוב לא הולכים למכולת. וזה מה שאני גדלתי איתו. וואו, איזה רגע עוצמתי. ממש. כאילו זה... עם לב טוב לא הולכים למכולת. כאילו נצרב לך בזיכרון. ברור. ברגע הזה, בגיל 17, אולי גם הרבה לפני, אבל כאילו, שם ממש אומרים לך במפורש, מה יותר חשוב בחיים. נכון. ואת מבינה שהלב, הרגישות, האינטליגנציה הרגשית, זה נחמד, אבל זה לא הדברים שיובילו אותך להצלחה. ממש ככה. אני חושבת, אגב, זה היה ממש, וזה בדיוק מתקשר לתואר ולסיום בגרות, ממש. אגב, השפת הורים הזאת הייתה בכיתה י"א, בכיתה י"א היו לי ציונים אחלה, וממש אני לא יודעת אם זה מה שהשפיע, וכנראה שכן, את יודעת, לא לנתח עכשיו, אבל אני זוכרת שכבר י"ב נגיד, לא רציתי ללמוד, זאת אומרת, כאילו, השתבש לי הערך העצמי ממש. כי אני מבחינתי, מה זאת אומרת? הלב שלי, אני בן אדם טוב, אני אוהבת בני אדם, אני חושבת שמערכות יחסים, אגב, יש, טוני רובינס אומר שאיכות החיים תלויה באיכות המערכות יחסים שלנו. ואני ממש מאמינה בזה. ואני אומרת, וואו, היו לי מערכות יחסים מדהימות, כאילו, עם חברים, ולא יודעת, עם ההורים כזה, מן הסתם, אבל לא יודעת, ממש הלכתי כזה בתחושה טובה, וזה התערער לי מאוד. כי אמרת, אוקיי. עם הזמן. כי את אומרת, אוקיי, אז אם לב טוב לא הולכים למכולת, אז מה כן? מה עם ציונים? אוקיי, סבבה. אז טוב, אז אני אהיה בן אדם מספיק טוב, אם אני אקבל איזושהי תעודת הצטיינות, או שאני אהיה... או שיסתכלו עליי, אם אני בעצם אלך ללמוד משהו, ממש, אלו, ככה הראש שלי חשב. ואני חושבת שגם שהשתחררתי, וישר נכנסתי לעולם של התארים, ושוב, לא נגד תארים, אנחנו לא פה בזה, אני... אל תהיו שכירים, אל תהיו סטודנטים. אנחנו לא שם, אנחנו לא בעמלות כאלה, אוקיי? אנחנו לא בעמלות כאלה, אני ממש בעד תארים, אני חושבת שמי שעושה את זה, זה באמת מתשוקה. כן. זה מדהים. נכון. אני מתה לחזור לאוניברסיטה, אולי בתואר שאני אוהבת, לא משפטים, לגמרי, בדיוק. זה כאילו, וואו, אני חושבת שזו חוויה. החוויה הסטודנטיאלית היא חוויה מדהימה, אני חושבת שכל אחד צריך לעבור את זה. זה כמו לעשות צבא. לגמרי, ממש. באמת חוויה מעולה, ואני גם, אגב,
ואמרת משהו מדהים, זה עם תואר שאני אוהבת. זאת אומרת, אני נגיד, הלכתי ללמוד תקשורת, זה היה כזה בשבילי, אגב, הבחירה הייתה, טוב, הייתי ביום פתוח, אוקיי, סבבה, לא צריך הרבה שם תנאי קבלה. יאללה, מגניב, הכי חשוב ללמוד. כאילו, הכי חשוב שנייה שאני אהיה במסגרת, שאני אהיה באיזושהי תהליך למידה. כאילו, הנה, אני סטודנטית, הנה, השתחררתי מהצבא, שנה אחרי זה סטודנטית. רגע, אבל אמא ואבא, כאילו, המליצו לך, נגיד, יותר דחפו אותך לכיוון מסוים, או שזה היה כאילו העיקר תואר? לא. אז ברור תקשיבי, כשהייתי יותר צעירה, זה... נגיד לאמא שלי מאוד חשוב שאני אעשה, נגיד, לפחות 4 יחידות מתמטיקה. היה לה חשוב שאני אעשה 5 יחידות אנגלית. היה לה חשוב שאני אעשה... זאת אומרת, כן, אני אומרת לך, שיעורים... זה בסוף, זה... היה להם חשוב שנצליח, ומבחינתם הצלחה זה הלימודים. אגב, אני חושבת שהצלחה בלימודים מעידה על המון דברים, דווקא לא בהכרח הציונים, אבל נגיד, יש פה כוחה של התמדה. כוחה של עקביות, אוקיי? איך ללמוד נכון. איך ללמוד נכון. זאת אומרת, יש פה עולם שלם שהוא לא בהכרח הציונים. ואגב, שמה לדעתי לא היה דגש על זה. כאילו, זאת אומרת, בסוף, אני רואה את זה גם על אחי עכשיו בן 15, והציפיות גם מאוד גבוהות, תעשה זה, תלמד ככה, וכאילו, אני אומרת, וואו, או כאילו, וואו, גיל 15, כאילו. זה הרבה לדרוש מילדים, וגם, אגב, גם... גילאי 20, 25, זה עדיין הרבה לדרוש. נכון. את יודעת, אני זוכרת שהגעתי ליום הראשון במכללה, והגעתי באיחור, זאת אומרת, היה לי ממש, את שכנעתי אותו, וזה היה בשבילי, את יודעת, סיפרתי לך את זה לפני הפודקאסט, שלפעמים אני הייתי נכנסת למקומות, וזה היה בשבילי overwhelmed, כאילו, אני ילדה קטנה בתוך הדבר הזה, ולא הסכמתי להיכנס לשעתיים הראשונות, כאילו, התחושה שאני אכנס באמצע השיעור, זה היה בשבילי, אם אני, כולם מסתכלים עליי, כולם ממש. זה קצת, כאילו, מזכיר לי את הימים בתואר, זה קצת תסמונת המתחזה כזה, שאת אומרת לעצמך, זה הכי העולמות שלי, כאילו להיות הסטודנטית, באיזה תואר יוקרתי, באיזה זה, ועדיין אני מרגישה לא שייכת, כאילו עוד שנייה הולכים לעלות עליי, ולהבין שאני... לא שייכת. כל כולי הונאה אחת גדולה. כאילו, זאת הייתה התחושה. לא שייכת, מקבלת התקף חרדה לפני הכניסה לשיעור, לא מגיעה כבר עם השנים. אגב, הייתה לי נפילה גם בקורונה, הרי כשאני למדתי בדיוק התחילה הקורונה, ואז כולם עברו לזום, וזה גם היה סימן. אבל לא ראיתי אותו, כאילו, אמרתי, בסדר, כאילו, הנה, אני אסיים לפחות את התואר, אני נלחמתי בכל מחיר. בכל מחיר שילמתי כל כך הרבה כסף, כדי, כאילו, להיות, סבבה, אני אומרת לך, ליאל, אם היית רואה אותי אז, היית אומרת, אין מצב שזאת אותה בחורה, כאילו. הייתי הולכת כבויה. שלי, חבר'ה, כאילו, יש פה המון, אני בכלל ששמעו אותנו מלא חבר'ה סטודנטים שלמדו איתי, חלקם אני בקשר איתם, ולא אותו דבר. הולכת כבויה, בוכה, לא מגיעה. אגב, היו מרצים מדהימים שהתקשרו, שכל כך כאילו רצו שאני אעשה את התהליך, שאני אסיים. לא מסוגלת, נכשלת, בוא מבחן, כאילו, הכי כזה. וההורים בזמן הזה מודעים לזה שהמצב הנפשי שלך מתדרדר? לא שיתפתי אותם. תראי, יש משהו שאת אומרת, הנה אני סטודנטית, אני עושה על הנייר, כל האחלה. אני סטודנטית, אני עושה מלגות. את יודעת, ממש לפני שחליתי, התקבלתי למשרד ממשלתי. בסדר? עשיתי עבודת סטודנטים כזאת. את יודעת שהתקבלתי למשרד ממשלתי, ההורים שלי שמחו, אמרו, וואו, רצו לעשות מסיבה, טוב, ותהי עובדת מדינה, כאילו. ממש, התרגשו, ממש התרגשו, זה ככה הם, זה הבדלים. זה מטורף. זה הבדלים. זה מטורף בעיניי, כי הרי אנחנו מקבלים המון מסרים בתור ילדים ובתור נערים. כל הזמן אנחנו מקבלים מסרים מהסביבה, וזה קצת מכווין אותנו מה נחשב טוב ומה לא. נכון. ובדרך כלל אנחנו מתייחסים למסרים הלא טובים. כאילו, אוקיי, אם אני בוכה וההורים נבלים, אז אני מבין שאוקיי, אני פחות אבכה, אני פחות אביע רגשות. אבל יש גם אישו עם המסרים הטובים. נכון. אתה קולט, וואו, רגע, אם אני עובד מדינה וההורים שלי רוצים לעשות מסיבה,
אז כאילו יש לי... ברור. מה זה, אם אני עליתי ל4 יחידות, ואם יש לי כוח סרגיה, וואו, איזה מגניב. כן, זה תגמול. זה תגמול. זה מטורף. וואו, ברור. אני לפחות ממש אהבתי את זה שאמא שלי הייתה אומרת כמה עבדתי קשה וכמה זה ממש התלהבתי מזה, אני לא אשקר. כן, אני מה זה הייתי אוהבת שאמא שלי הייתה בטלפון עם חברות שלה. בול. כן, היא בשנה ד' במשפטים, והיא התקבלה למשרד מטורף בתל אביב, ואני כזה, יואו, איזו תחושה חמימה בלב, איך כיף שמתגאים בי, ובפנים, זה קריסה, כאילו, קריסה. ואת הרגשת, נגיד, שמשהו קורה? מאיזו בחינה, כאילו מצב נפשי? נגיד, כן, אני נגיד הרגשתי, אבל לא שמתי איזה כוח דגש, מבינה? כן. כי אני מבחינתי, מה זאת אומרת, אני חיה. יש לי בן זוג, על פניו הכל מדהים, כאילו, יש לי בן זוג, אנחנו גרים בנירה באשדוד, אני לומדת, אני עובדת, עושה מלגה, כי בעבודה מרוצים ממני, פה מרוצים ממני, סבבה, אז בלימודים אני נכשלת כל הזמן. אבל לא, העיקר די טוב. אבל כאילו, וואו, בסדר, אבל פה עוד מרצה מתחשב, ופה עוד מרצה, ואיכשהו אני... שורדת את השנים האלה. כן, כן, זה ממש, ולא... זאת אומרת, כן הרגשתי משהו קורה, אבל זה לא היה ברמה של... רגע, בוא נעצור. לא ידעתי מה קורה. יואו, זה מטורף, זה נורא מתקשר גם, ששיתפתי בפודקאסט, בפרק הראשון, את הסיפור שלי, אז אמרתי שהחרדה גברה וגברה, כאילו כבר הגוף שלי אותת לי, אם זה אקנה ונשירת שיער וכאבים כרוניים ובעיות שינה, וכאילו הגוף שלי ממש צעק לי, תתייחסי אליי, את לא מתייחסת אליי. וכאילו, אין, כאילו פשוט התעלמתי, ממש קברתי את התחושות גוף ואת הרגשות, רק כדי להמשיך במרוץ המזויף הזה, ובאמת מה שזעזע לי את העולם, היה הפטירה של אבא שלי. זה היה הרגש שכאילו, אמרתי, אוקיי, אני יוצרת הכל ומחשבת מסלול מחדש, ועכשיו אני רוצה שאת תספרי על הרגע המטורף הזה. וואו. שגרם לך לעשות חישוב מסלול מחדש, כי אנחנו מבינות שמעל פני השטח הכל היה נראה מעולה. ברור. עכשיו שתביני, גם רגע, אני חייבת להתייחס לזה, כי אני אומרת כמה גוף מאותת. ובאמת, זה כל כך, הדקה הזאת סופר חשובה בפרק שלנו, כי בסוף אנשים נורא נוטים, כואב לי הראש, אוקיי, רגע, אני אקח שנייה אנטיביוטיקה. אני מקים מלא, אוקיי, זאת אומרת, הגוף מאותת, זה לא בהכרח, שוב, ואני עוד פעם קטונתי מעולם הרפואה, אבל משהו לפעמים קורה בתוך הלב, בתוך הנפש, ואנחנו לא שמים לב. ואצלי מה שקרה זה שהייתי בכלל רציתי לעשות ניתוח קיצור קיבה, זאת אומרת, הייתי, בכלל החיים שלי היו כביכול אמורים להיות, מה, אני גם אהיה רזה כבר, אני לא צריך לעשות דיאטה, כאילו, הכל היה אצלי, כאילו, מצד אחד, אוקיי, סבבה, מצב נפשי אוף, אבל מה זה משנה, כאילו, עושים זה, עושים, אוקיי, כאילו, זה, באמת חיכיתי לו ממש, ועשיתי בדיקה ראשונה, ופתאום מצאו 2 גושים במדיאסטינום, ואז, אוקיי, פתאום... בעקבות הניתוח של הקיצור קיבה, כאילו. לא, כי הייתי אמורה ממש להתנתח, ופשוט עשיתי בדיקות בשביל הניתוח, ואז באמת גילו, וזה ממש, עכשיו, בהתחלה חשבתי, סרטן, מה קשור, זה היה הכי כזה, יש לך ציסטה, נוריד את זה בניתוח כזה. ואז עשיתי כל מיני בדיקות, זה לקח גם כמה זמן, ואז אני לא אשכח את זה, אנחנו יושבים, אני ובלן, על הספה, יום שישי, ואז הרופאה מתקשרת, היא מספרת לנו את זה. עכשיו, 2 דברים. קודם כל, אמרתי שאמא של ולד גם במצב מאוד, מאוד לא טוב. כבר כאילו אנחנו מבינים שאין לה עוד הרבה זמן. אבא שלי חולה חודש לפני. זאת אומרת, עניין הסרטן היה ממש ממש בחיים שלנו. ואיכשהו שזה הגיע אליי, אני מנתקת את הטלפון, וזה ממש בסופר אוטומט. אני אומרת, אני לא הולכת ללימודים מחר. אני לא הולכת ללימודים מחר. כאילו כזה. מטורף. כן. אני לא יכולה, זה פשוט... ואחרי זה, אגב, ברור, כאב כזה, אבל משהו שם, הבנתי, הם שלי ולנו, זה היה מטורף, זה הדבר הראשון שיוצא מהפה. זה הדבר הראשון שיוצא מהפה. ואז אני חושבת, יודעת, בזמן שאני מספרת לך את זה עכשיו, אני שואלת, רגע, אז הייתי צריכה, כאילו, לחלות מסרטן בשביל לעזוב איפה שרע לי. וואו, זה... אימאלה, זה כאילו כל פעם מחדש, זה מעביר בי צמרמורות. המאית שנייה הזאת, הראשונה שאת שומעת שאת חולה, זאת אומרת, איזו הקלה באיזשהו מקום. אחר כך כמובן, צף הכאב והפחדים וכל ההתמודדות, אבל
הדבר הראשון שיוצא לך מהפה, זה איזו הקלה, וזה מטורף, כאילו, זה פשוט רגע מטורף שמחלה מסמלת עבורך שחרור וחופש קצת. נכון, ואגב, זה לא, גם חשוב לי להבין שזה לא סותר את הכאב. אנשים נורא מתבלבלים, גם הרבה כותבים לי את זה גם באינסטגרם, שאני גם, שהתחלתי גם לתעד את המסע שלי בסרטן, אז נורא התבלבלו. אמרו, כאילו, בסוף זה, אין מה לעשות, זה סרטן, זה טיפולים, זה כימותרפיה, זה הפחד לאבד. וזה לא סותר שום כאב, הוא בא איתו ביחד, אבל זה גם המון, תחושת השחרור, הייתה, אני לא יודעת איך להסביר לכם, היא הייתה שווה, לא אומרת לך ליאל, זה כאילו, מישהו היה לי גדרות מסביב לראש, מסביב ללב, ופשוט הם התנפצו. זה היה מטורף, זה היה מטורף. וכשאני מדברת את זה, כמובן, יש אנשים שמאוד קשה להם להבין, וזה בסדר, אני לא מצפה שיבינו אותי. אבל להיות בן אדם מרצה, להיות בן אדם שחי חיים שהוא לא רוצה, זה העונש הכי גדול שיש לנו בחיים. העונש הכי גדול. וזה יבוא, וזה מגיע לפעמים, בסוף, בדברים כאלה, בעונשים כאלה. אין בעיה, הרי יש סימנים. אני גם, אגב, מאחורה, אם בוא נדבר רגע בדיעבד, היו מלא סימנים. קודם כל, היה בקורונה, היה אחלה סימן. אני ובלעד נפרדנו לאיזו תקופה, זה היה גם סימן. כאילו כבר שהמצב, כבר בשנה האחרונה, שכבר המצב, כבר נפשית, היה לי מורכב, גם היה סימן. ובחרתי לא להקשיב, זאת אומרת. ובסוף חליתי. ומבחינתי, כן, זה הסימן שלי. זה נשמע, כשאת מתארת את זה ככה, זה נשמע קצת כאילו, אלוהים לא היה מוכן. כאילו, טוב, אני בן אדם שבא מבית דתי, ואני גם מאוד רוחנית. לכי על זה, אני גם מאוד מאמינה. אז זה נשמע שאלוהים אמר, אני לא מוכן לוותר על הילדה הזאת שלי. נכון. אני אעשה הכל עד שהיא תתייחס לסימנים שאני שולח לה, ואם הפרידה לא מספיקה, אז אני אתן לה משהו אחר, ואם זה לא מספיק, אז אני אתן לה משהו אחר, עד שהוא הגיע כאילו למכת בכורות. למכת בכורות, לגמרי. אני מרגישה שזה ממש ככה הרגשתי. את יודעת, בגלל שאת אמרת שאת מבית דתי, אני רוצה לספח משהו. כשהייתי, היה איזה טיפול, אני תמיד עשיתי חצי שנה טיפולים, כימותרפיה, ותמיד הייתי יושבת באותו חדר, באותו כיסא וזה. והיה איזה טיפול אחד ממש לקראת האמצע, שהחליפו לנו חדרים, ואני לא באה מבית דתי, אני ממש לא באה מבית דתי, אבל אני באמת מאמינה. ובאותו יום הייתי בחדר, רק עם נשים חרדיות, ובדיוק הכניסו ספר תורה לבית חולים. וממש הייתי גם ליד החלון, כי אני מסתכלת ואני אומרת, וואו, איזה רגע. ואיזה מישהי הגיעה עם פסוקים כאלה של הרבי מלובביץ'. והיא הביאה לי, והיא אומרת לי, תקשיבי, רואים עלייך, שהשמחה שלך היא מעל הכל, הלב שלך הוא מעל הכל. וואו. ואני אומרת, וואו, ואת זוכרת את השיחה הראשונה שאמרתי לך עם אבא שלי, ועם החנך הזה? עם הלב לא הולכים למכולת. לגמרי. והיא, או אשכרה, ופה הבנתי, אמרתי, לא רק שאני יוצאת מפה, כאילו חזקה ברמות, אני הולכת לעשות שינוי בחיים שלי מקצה לקצה. וואו. מקצה לקצה. לא ידעתי, אגב, לא ידעתי איך. לא ידעתי שאני אגיע לרמי דבורה, לא ידעתי שאני אגיע לא ידעתי כלום, לא ידעתי שהולך להיות מאמן, זה בכלל לא. אבל ידעתי שמה שהיה אז כבר לא יהיה. אני בעולם אחר לגמרי. אני במשחק אחר לגמרי. ולפעמים אני מקנה קצת בבלד שהוא רואה פתאום מהצד, כי הוא בן אדם שחווה אותי הכי קרוב, אז הוא רואה ממש את הקפיצה הזאת, וזה מטורף. ואני, את יודעת, אני אומרת את זה, בפעם ראשונה אני אומרת, וואלה, רותם, שיחקת אותה, את קילרית של החיים, ממש. וואו. וככה לא הייתי מדברת 3-4 שנים. אם היית שואלת אותי, מה את עושה בחיים? הייתי אומרת לך, אני סטודנטית לתקשורת, אני עובדת משרד ממשלתי, כל שלי היה ככה. וואו. כן, לא עומדת מאחורי עצמך, כאילו. בכלל לא. שיו. כאילו עשיתי מה שצריך. ואני יודעת, אני חושבת על זה מה היה קורה אם לא הייתי יכולה? זאת אומרת, זה החיים שהייתי ממשיכה. כי באמת, אני שואלת את עצמי, זה המון. הייתי ממשיכה באיזה כלא דמיוני. את יודעת, אני פוגשת נשים מהממות, אוקיי? ואני אומרת לך, אני עובדת במכינה, למשל, קדם צבאית, וחניכים מהממים. בני 18 כאלה, את יודעת, רק מתחילים את החיים. ואמרתי לך את זה גם לפני,
שאת מדברת עם אחד על אחד, את רואה עולם, עוצמה, אש. נכנסים לחדר מלא אנשים קבועים, ובסוף זה הסגנון שלהם, זה הסגנון תקשורת שלהם, וזה כל כך מטה לפעמים, ואנשים לוקחים אותם בצורה אחרת לגמרי, ואי אפשר, איך? וואו, בא לי כזה לעשות את זה, כאילו, הלוואי ומישהו היה עושה לי כזה, רותם, תתעוררי על החיים. וואו. כזה. וואו. אני חושבת, אגב, שרוב הנשים שצופות בנו הן כאלה. ברור. הן כאלה שזה יכול להיות, בכללי, יש תחושה של ניסיון כל הזמן להשתייך, אבל גם זה מלווה בתחושה אינסופית של, זה לא עד הסוף. אין נכון. את הקליק הסופי הזה של, סוף סוף אני במקום שלי, הגעתי לנחלה, אני שייכת, אין את זה. אבל את יודעת אז בא לי להגיד על זה שני דברים. דבר אחד, לכל האנשים הרגישות, בגלל זה ליאל פה, גם אני פה, אבל באמת, אני גם אמרתי לך את זה, שאת עושה בעיניי שליחות מדהימה. הלוואי שהייתי מכירה מישהי כמוך, כשהייתי בת 15-16. כי זה עולם אחר. הלוואי שהיה מישהו שהיה אומר לי את זה, שעם הלב שלי כן הולכים למכולת, ואני יכולה לעשות כל מה שאני רוצה, ועוד פעם, זה לא סותר גם הצלחות בלימודים, וההורים שלי מדהימים, והם עשו את הכי טוב שלהם. אבל זה לא סותר אחד את השני. והיה אפשר לגלות עולם. ויחד עם זאת, אני אגיד שכשהיה לי את העניין הזה עם הסרטן, לא ידעתי לאן אני הולכת. זאת אומרת, את אמרת, זה עדיין לא מתניע. זה עדיין אני לא ידעתי. לא היה לי מושג. את יודעת איך הגעתי לרמי דבורה? איך, זה מעניין. השינוי, כאילו, מה קרה אחרי הסרטן? תשמעי סיפור. וזה, באמת, תשאלי, אגב, תשאלי את רמי, הוא גם ישלח את זה. לפני זה, אני זוכרת, אני בכלל התעניינתי כזה, מההרצאה שלו על עמידה מול קהל. כן. קניתי ממש את הכרטיס לאחד יומי, לפני שחליתי, ומן הסתם חליתי, לא יכולתי לבוא. ואז שהבראתי, וכזה ממש, רק התחלתי לעוד לנסוע, אז אמרתי, יאללה, אני אלך לסדנה הזאת, וזה היה הנסיעה הראשונה שלי באוטו, הייתי עם קרחת, אוקיי? זה היה הנסיעה הראשונה שלי באוטו, אחרי שהחלמתי ואמרתי, אין לי מושג לאן אני הולכת, באמת אין לי מושג, הייתי לבד, נסיעה ראשונה, קרחת, נוסעת, ומשהו שאמרתי, וואו, אני הולכת לעשות קורס מאמנים, אני הולכת, משהו פה קורה, ואני זוכרת, גם דיברתי עם רמי, ובאתי אליו כזה גם, כמו ילדה, היי רמי, כתבתי לך באינסטגרם, שחליתי, ככה היה הקול שלי. כן, וככה הוא גם דיבר איתי בחזרה, אבל חזרתי הביתה ואמרתי, וואו, אני הולכת לעשות שם משהו. קפיצה לעומק למשל, לא ידעתי לאן אני באה. אמרו לי, מגיע לך 2 סדנאות, סבבה? לא ידעתי, תקשיבי, תביאו, מה שיש לכם? אני הגעתי, אני חטפתי שוק בהתחלה, אני לא ידעתי לאן אני הולכת, אני באמת. ואת מדברת על הסדנה שאני שם פגשתי אותך? כן, זאת כן. הראשונה שעשית, כאילו. הראשונה שעשיתי, לא היה לי מושג שזאת הסדנה. יואו. לא היה לי מושג שזה הווייב. כאילו, זה בא לי כל כך בהפתעה, אני לא... פשוט, אני חושבת שפעם ראשונה שחררתי, באמת פעם ראשונה ואמרתי, אני מתמסרת, אני ידעתי כיוון. כן, זה אפשר להגיד. אני ידעתי שמשהו שם מרגיש לי נכון, ואני רוצה ללכת לשם. אבל זה לא התניע, אני אומרת, זה גם לא מתניע. גם עכשיו אני יכולה להגיד מלא דברים לא מתניעים לי. אבל בלב מרגיש נכון. משהו שלם נכון. כזה. והפעם אני סומכת על הלב. כי אני עכשיו באמונה שלמה שעם הלב שלי כן הולכים למכולת, ואני סומכת, אני באמת סומכת על עצמי, אני סומכת עליי, וזה שינוי מטורף, שאגב, שראיתי אותו אצל המון נשים, המון נשים, רגישות, ראיתי אותו גם אצלך, וזה השראה, אני אומרת לך, ליאל, תקשיבי, את יודעת שלפני שבאתי להתארח פה, סיפרתי לכולם שאני באה להתארח את זה, אני אומרת, וואי, תקשיבו, עזבו אותי. באמת, מה שאת מביאה לעולם, זה מתנה ענקית. וואי, איזה כיף לשמוע את זה. כי בואי, זה לא פשוט לי לבוא ולצאת עם פודקאסט שקוראים לו לא יותר מדי, כי יש פה הרבה הבטחה שעומדת מאחורי פודקאסט כזה, כי אני בעצמי, כמאמנת נשים רגישות, גם אני בעצמי, כאישה רגישה, מרגישה לפעמים שאני יותר מדי, ואני יוצא לי להגיד את זה כמעט כאילו כל פרק שאני מקליטה. שהמטרה היא כאילו באמת להביא, להוציא לאור
נשים כמוך, שהבינו שהרגישות שלהן זה כוח על מטורף. ממש. אני רוצה שזה ממש לאט לאט כאילו נתחיל לשנות, כמו חינוך שוק מחדש. לגמרי. זאת הסיבה שאת כאן, ואני חושבת שכשאת אומרת משהו ביום שלם, גם אם דברים, בסדר, חלק, לא הכל מתניע בבת אחת. נכון. אבל משהו יותר שלם, ואני חושבת שרואים את זה בשפת גוף ובקול שלך, ובצורת דיבור שלך. כאילו, אם אני מנסה לדמיין אותך מי שהיית כשהיית סטודנטית. וואו. והיום... חבל שאני סרטונים שם, באמת. אני את יודעת, לפעמים אני חושבת על זה ואני אומרת, וואו, מי זאת? וזה מטורף. את יודעת, יש לי תמיד, אני מספרת, הרבה מתייעצים איתי, נגיד על שינוי קריירה. אוקיי, נגיד אומרים לי, וואו, את היית כאילו, בכלל בעולם אחר, עולם האימון פתאום, ובסוף זה שינוי אחד. אז אני תמיד אומרת שאחד הדברים שנורא לי עזרו, שבסוף נשים רגישות, נורא קשה להם לעשות את הצעד הראשון. זאת אומרת, לעשות כזה, נגיד אני עכשיו בסביבה, למשל, איפה שהייתי בלימודים, אוקיי, אני עוזבת את הלימודים. אני הולכת, נורא קשה לעשות צעד גדול. אז אני ממש אומרת צעדים קטנים. ואני למשל בחרתי את כל העבודות שלי, חוץ מהמשרד ממשלתי, או בעצם אולי גם קצת, אבל רוב העבודות שלי, 99% מהם, בחרתי בגלל המנהל. זאת אומרת, בחרתי לפי האדם שינהל אותי, שהוא בערכים שלי, שבסוף, אם להיכנס לעבודה ולהיות בחוויה של, בתור אישה רגישה, קושי של ככה, שום דבר לא יזוז. ואני יכולה להגיד לך שנגיד, לצורך הדוגמה במכינה, ליאור, המנהל שלי, זה נגיד היה ממש הסימן שאני במקום הנכון. את ליאור הכרתי ממש שהתחלתי את הקורס מאמנים, הוא גם מי שהשפיע עליי מאוד מאוד, משפיע עדיין, והוא מאוד שונה ממני. הוא כזה, רמי כזה, משימתי, כן. אוקיי, מאוד כזה, דיבור קצר, כן. מאוד מאוד שונה ממני. חותך. אבל משהו אחד שמתי לב, הלב שלו. והוא ממש היה הדוגמה שלי של, יכולה להיות עם לב ענק, ענקיסטי, ועדיין להיות קילרית. וואו, איזה משפט. לא, זה משפט שאני, וואי, בא לי לצטט אותו, בא לי כן. לכתוב אותו על הקיר. את יכולה להיות עם לב ענקיסטי, ועדיין להיות קילרית. זה נכון. מטורף. זה ממש ככה. כן. את יכולה להיות עם לב, את יכולה להיות רגישה. זה לא סותר אחד את השני. אני יכולה להגיד לך שאני אחרי כל... לפעמים יש לי שיחות עם ליאור שאני יוצאת שם בוכה. כאילו, אנחנו יכולים לנתק את הטלפון, ואני אפקה נגיד איזה שעה. זה בסדר. כאילו, פעם הייתי נלחצת מזה. אבל כשיש בן אדם מולך, שזה כאילו... לא שזה לא מזיז לו, זה פשוט אוקיי. סבבה, נדבר עוד שעה, נדבר עוד שעתיים. לא מפחיד. אגב, וגם ולד כזה, בעלי, הוא כזה. הוא איש מאוד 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 רגיש. והוא קילר, וזה פשוט לא סותר. אני קיבלתי הוכחות. את יודעת, יש, נכון, אומרים שאתה מאמין במשהו, אז אתה מחפש דברים שיצדיקו את זה. נגיד, אני יכולה להגיד לך, למשל, אני נסעתי אתמול עם נהג מונית, אז תחשבי, אוקיי, שתביני את שני הקצוות, אוקיי? הוא אמר לי, נכנסנו ככה, כי נכנסתי לאוטו, דיברנו, שאל כזה, מאיפה אני, מה אני עושה, ואז הוא אומר, בגדול כל האנשים אינטרסנטים, וכל האנשים בגדול רעים, איך את מאמינה בתור? כזה, התחלנו שיחה כזאת, תחשבי את הקצוות. עם הלב הכי פתוח שיש, כן, את נכנסת למונית. ואז הוא מספר לי, נגיד, אנשים שהוא פגש, שבסוף הצדיקו את האמונה שלו. וכשהאמונה פתאום השתנה. אז ככה האמונה שלי השתנתה, שאני אומרת, אני יכולה להיות עם לב סופר ענקיסטי, ואני יכולה להיות גם קילרית, אני יכולה להיות אשת עסקים, אני יכולה להצליח, אני יכולה לעשות כסף. זה לא סותר שאני עם לב רגיש. זה לא סותר שאני אפגע המון פעמים בבני אדם. זה לא סותר, אגב, שאני אריב עם ספקים. זה לא סותר, אבל אני מקבלת את זה, כאילו. אז מה המחיר? לסגור את הלב? תחשבי, תארי לך מה זה, אם היינו סוגרות, אוקיי? לא היינו מגיעות לפה. צריכה לא הייתה מתקיימת. היינו פוגשות אנשים, וכמה אנשים היינו מפספסות, אם היינו סוגרות את הלב. וואי, כל כך הרבה. המחשבה הזאת עוברת לי כל כך הרבה פעמים בראש, כי אני אומרת, אם הייתי פחות מקשיבה ללב, אוקיי? פחות סומכת על הלב שלי,
הייתי אומנם הרבה פחות נפגעת בחיים, אבל גם הרבה פחות מרגישה. ברור. והרבה פחות מתאהבת. אני מתאהבת לא מדברת רק על העולם הרומנטי, אני מתאהבת ברור. בכל דבר. אני מתאהבת בבני אדם, ביצורים, באנרגיה. ואני כאילו הייתי מפספסת כל כך הרבה חוויות חיים, רק לגמרי. כאילו בשם את יודעת, להגן על עצמי, לשמור על עצמי. ברור. אגב, ככה גדלנו. ככה אני ממש גדלתי ככה. את סומכת יותר מדי, אני זוכרת. תקשיבי, שיחות עם, אני לא אשכח את זה, שיחות עם לא לקוחות, נגיד שאת נקשרת לבזק כזה. ספקים. את, ספקים. את סומכת יותר מדי, את מאמינה לכל אחד. אז אלו המילים. וזאת האמונה שגדלתי איתה, וזה מאוד הופרך. אני יכולה להגיד לך שנגיד במכינה, אני עובדת עם מיליון ספקים. וואלה, אני בקשר כמו משפחה, זה לא סוד. הבנתי, הצדקתי את האמונה שלי שזה לא קשור אחד לשני. וכן, אני יכולה להיות סופר רגישה. אני יכולה להיות סופר שמה לב לדברים הקטנים. זה לא סותר שאני הולכת לקרוא את העולם, שאני הולכת לעשות המון כסף, שאני הולכת לעשות המון עסקים, שאני הולכת בסוף להשפיע על המון מתאמנים ומתאמנות, לשנות להם את התוצאות בחיים. זה לא סותר. וואי, זה כל כך חשוב שאת אומרת את זה, כי אני חושבת שזה אחלה משימת בית כזאת, לתת לצופות שלנו. אם אתן הולכות בעולם בתחושה שהרגישות שלכן מעכבת אתכן, זאת האמונה שיש לכן, אז זה יצדיק את עצמו, זה יחזק את עצמו, אז תתחילו לחפש אנשים רגישים וקילרים. לגמרי. כמו רותם, כמו בכללי, בפודקאסט הזה זאת המטרה שלי, להביא אנשים רגישים וקילרים, כדי שיתחילו כאילו לשנות, להזיז את הגלגלים במוח, קצת להסיר את הקובע הכביש מהאמונה ששמענו מגיל 3, כאילו הרגישות שלך תהרוג אותך. ממש, את יודעת שכשהכרת לך בקפיצה לעומק, זה קטע, זה ממש את היית מהראשונות שאני ראיתי. וואו, יש עוד... אני גם באה מערד, אנחנו בעיר קטנה וזה, ופתאום אני אומרת, יואו, יש אנשים שהם כאלה, זה מטורף. וכשהתחלתי לעקוב אחריך באינסטגרם, ועוד יותר, וגם עם הקורס מאמנים וזה, ופתאום אני רואה גם את הדרך שלך, אני אומרת, זה קורה, זה באמת, זה נכון. אבל אם אני כל היום מתעורר בבוקר, ואני אגיד, ובאמת אני אגיד, וואלה, עם הלב שלי לא הולכים למכולת. אוקיי, אז מה? אז החיים יוכיחו לי את זה כל פעם מחדש. כל פעם מחדש. ואגב, אני חושבת שבאמת, כמו שאמרת בהתחלה, שזה באמת מאתגר דווקא בעולם העסקי, בעולם של ההתפתחות, בעולם של הקריירה, כי זה באמת קשה. כי אנחנו מגיעות מאוד סגורות וחוששות, ותמיד אנחנו איכשהו, גם אגב, לא משנה אם את שכירה או עצמאית, את פוגשת אנשים שהם כאלה גדולים כאלה, קילרים, ולא בהכרח יש להם את הלב והאנרגיה שלנו, ואז זה מאוד מאוד מפחיד. ואני חושבת שבאמת, כל אישה שפוגשת אותנו, ששומעת אותנו עכשיו, זה באמת למצוא את ההוכחות האלה, לאמונה הזו שיש באמת אנשים שהם גם סופר מצליחנים, והלב שלהם ממש פתוח. זה כמו שאומרים שאנשים עשירים, אנשים מצליחים הם תמיד נוכלים. אנשים עשירים תמיד, זה גם אמונה. נכון. כי אז למה שאני ארצה להיות עשיר, אם אני מאמין שכל העשירים הם נוכלים? אני מלכתחילה כבר אחסום את האופציה. אני עדיף לא לגעת בכסף, כי אני רוצה להישאר אדם טוב, וזה כל כך לא נכון. ברור. כמה פילנטרופים יש, כאילו, שכסף זה כל העשייה שלהם, והם תורמים אותו, ויש להם לב ענק, והם מחוללים מהפכות חברתיות בזכות הכסף הזה. אז כאילו, ממש, לאט לאט, כמו שאת אומרת, להתחיל לפרום אמונה. כל התקרות זכוכית האלה שמשאירות אותנו פשוט במקום. ואגב, בסוף, נגיד, אנחנו גם דיברנו על זה שבסוף, לרוב אנשים עובד להם מערכות יחסים, עובד להם נגיד מערכות יחסים, לא בהכרח הרומנטיות, אבל בין בני אדם, והן מאוד לבביות כאלה ונותנות מעצמם. זאת כבר הצלחה. כשעובד לנו משהו, אנחנו עכשיו אומרים, בסדר, אבל זה לא נחשב. אין בעיה. את יודעת, באות האלה, נגיד, לפעמים מתאמנות אומרות, סבבה, אבל כאילו, בסדר, אני הכי מצליחה, וכולם מצליחים לעשות 30-40 אלף שקל. כן? וואו, יפה שלי, בוא נדבר שנייה על כל מיני בעלי עסקים. זה מצחיק. או שנגיד, נגיד נשים שהן בזוגיות, אומרות, בסדר, אבל זה כולה זוגיות. סליחה, מה את אומרת, כמה נשים וגברים לא מוצאים זוגיות? וגם, לא רק שלא מוצאים, יש כאלה שיש להם זוגיות, והם לא מצליחים לתחזק אותה. ברור.
אז מה שעובד לנו נורא קל לנו להגיד, בסדר, אבל זה ענק, זה ענקיסטי. ודווקא אצל אנשים רגישות. דברים שעובדים, וואלה, עופו על זה. עובד לך עם הבן זוג, תקשיבי, זה הצלחה מטורפת שלך. עובד לך עם חברות, עם חברים. אומרים עלייך, תמיד אני אומרת לנשים כאלה, מה נגיד החברים הקרובים יגידו עלייך? אומרים עלייך שאת מהממת, שאת מדהימה, שאת הראשונה שתבואי אליהם כשקורה להם משהו. אופי על זה, זה לא מובן מאליו. לחזקי את החוזקות האלה. לחזק את החוזקות. אני, את יודעת, ליאור אמר לי איזה משפט, הוא אומר לי, מה עדיף? כאילו, לחזק את הדברים שאנחנו חלשים בהם, ואז יהיה מרוץ בילי, זה כמו מרוץ עכברים כזה. אבל ברגע שאת שמה את החוזקות שלך בפרונט, משהו שם נפתח. משהו שם נפתח. אני נגיד, אני באמת, נגיד ליאור כזה, הוא יכול להיכנס לכיתה, כולם השתתקו. כולם יהיו כזה כמו חייל, כזה ממש. אשכרה. כן. כריזמה כזו, נוכחות. כן. כאילו. ואני בהתחלה אמרתי, מה? אני חייבת ככה. אני חייבת, סליחה, הוא מצליח, אני צריכה. עכשיו, זה היה מצחיק, כי את רואה אותי, כאילו, אנשים מתחילים לדבר איתי, אנשים מתחילים לדבר, עוצרים אותי. אז מה, אני עכשיו מתחיל, זה יהיה מצחיק, אם עכשיו יצדיעו לי עוד שנייה, נכון? וואי, זה מצחיק, זה מצחיק, נכון? את רואה אותי כזה. לא, כאילו, זה לא אני. אבל כן, זה מיומנות אסרטיביות, זה מיומנויות שנגיד, גם אנחנו עובדות על זה בקליניקה המון. לא צריך להיות בקצוות, אסרטיביים, ואפשר למצוא את הבן לבן. ממש, כאילו, חשוב להגיד, אסרטיביות זה לא תכונה שנולדים איתה, זאת ברור. מיומנות חברתית שמפתחים, ואפשר להיות גם אסרטיבית וגם רגישה, לגמרי. גם קילרית וגם רגישה, גם אשת עסקים וגם רגישה. זה כאילו, הכל זה מיומנויות וזה לא תכונות אופי. לגמרי. וזה כזה, כאילו, נקודה חשובה שהצפת פה. ואני חושבת שהמסר הכללי זה באמת לשים את החוזקות בפרונט, כמה שיותר להשתפר איתן ולהשית איתן את הספינה, ועל החולשות, או החוזקות הכי פחות חזקות, נקרא לזה ככה, נמצא דרכים לעבוד עליהם, ברור. לעבוד עליהם. את יודעת, הרבה נגיד מתבלבלים, אומרים שנגיד, אני הייתי אומרת לעצמי, אני חלשה בסוף בשיחות, זאת אומרת, הנה, נגיד, אני באה עם בן אדם דומיננטי לאיזושהי שיחה, לאיזשהו ויכוח, והוא אוכל אותי, מה זאת אומרת? אבל פה מפתחים אסרטיביות. אתם יודעים מה עשיתי כדי לפתח? את יודעת מה עשיתי כדי לפתח אסרטיביות? באמת, את לא צוחקת, אני נשבעת לך. נו. הייתי מתקשרת, נגיד, היה לי דמי כרטיס למשל, באשראי, הייתי מתקשרת, מנסה להתמקח. כזה, זה השיחות הראשונות שהייתי עושה. מהמם. הייתי כזה, נגיד, אני עובדת במכינה עם המון ספקים. הייתי מנסה להוריד אותם ב2 שקל, פחות משלוח. כזה הייתי מנסה, אתם יכולים לוותר, ובהתחלה זה היה יוצא עקום. אפשר לוותר על המשלוח? לא. אוקיי. כאילו כזה, ככה הייתה נגמרת השיחה. ואז לאט לאט, אגב, אני מוכרת הרבה יותר, כי אני נקשרת יותר. איזה חשוב שאמרת את זה, כי הרבה אנשים רגישים פונים אליי באינסטגרם, וכאילו, הם במשרות של, רוצים להגיע למשרות של מחירות, או ניהול, או כאלה, וכאילו, חושבים שהרגישות תתעכב, וזה, וואי, זאת האמונה המקבילה, לדעתי, הכי חזקה אצל אנשים רגישים. תקשיבי, תשמעי סיפור על מחירות ב3 דקות, אוקיי? אני עשיתי 2 תהליכים, אני הייתי ליד, אוקיי? אני הייתי ליד. בסדר? בעל עסק אחד סלק אותי בשנייה, בעל עסק שני סלק אותי, אבל אני יכולה להגיד לך שהחוויה שלי הייתה קשוחה. למה? אחד מהם מאוד כזה על הגל, וכזה דיברנו, ונפתח אליו, ואני נפתחתי, והיה כזה מין, את מכירה את זה שבסוף מתאמנות שם, הם נפתחים אלינו, ואנחנו נפתחות גם, כי אנחנו גם הרי בני אדם, וקורה איזה משהו קוסמי, ובתוך שנייה הוא אפילו ישר מביא לך את האשראי. וזה... אגב, זה אומר המון על הלב שלנו. נכון. וסומכים עלינו בסוף, וזה מדהים. וגם אני הייתי, אגב, עם אותו בעל עסק, בשנייה, וסכום לא קטן. עם הבעל עסק השני, זה היה מאוד אגרסיבי. הרגשתי שמאוד, עכשיו יכול להיות שיש אנשים שזה עובד להם. אנשים שכאילו מחירה אגרסיבית, עובדת להם, וזה בסדר. אותי, בתור אישה רגישה, זה חסם. זה אוטומטית כזה. ואני אומרת לך, גיל 27. הבנתי, אוקיי, בסדר, אוקיי, התחלתי לגמגם, התחלתי זה מאמנת, זה... נכון, אומרים מאמנים, מאמנת, הנה, הכל טוב. ואחרי זה היה אחד השיעורים הכי חזקים שהיו לי, בתור מאמנת מתחילה, מאמנת צעירה,
בסוף אנשים מוכרים, אנחנו האנשים, אנשים קונים מאיתנו. קונים לב. קונים לב. אבל מה זה, כאילו, זה מצחיק, כי התחלנו את הפרק עם לב לא הולכים למכולת, ואני רוצה שנסיים את הפרק עם המשפט, עם לב מקימים הקולות. כן, ברור, מקימים הקולות, תקשיבי. אני אומרת לך, אני הצלחתי, באמת, וזה אנשים, ואת עובדת מול ספקים, ואת יודעת, צריך דוגמה שאני עובדת נגיד בארגון שלפעמים יש כזה, את יודעת, בסוף דברים קורים, ובלת"מים, וזה, וכספים, וזה, הכל טוב, ואני מול העסקים, בקשר סופר רגשי, אני ממש מאמינה בזה, אני מאמינה שבסוף, לפני הכל, לפני שאנחנו רושמים קבלה, אנחנו בסוף, מה זה, אנחנו בני אדם. וזה, אני חושבת, זה הדבר שאני לפחות הכי רציתי לצאת ככה. שבאמת ככה אני חייתי, עם לב לא הולכים למכולת, אני ממש האמנתי בזה. אני האמנתי שאם אני אגיע לאיזשהו מקום מסוים בחיים, שאני אגיע לאיזושהי משכורת מסוימת, שאני אגיע, יהיו לי ציונים כאלה, שהכל יהיה, ובאמת ככה היה, הייתי באיזושהי מסגרת כזאת, שהכל כביכול להסתדר, בפנים ריקבון. וכשגיליתי ממש את הלב שלי, והתמסרתי אליו, ואני עושה פתאום, ליאלה, אני קמה בבוקר, קילרית, טורפת, אוהבת את מה שאני עושה. איזה כיף. אוהבת, אני אומרת לך, ואני יכולה להגיד לך, ואני אומרת לי פה, מאמנת צעירה רק התחילה, אוקיי? לא עושה מיליונים, הנה, נכון? כזה זה, ממש, בלי, באמת. אבל, כל יום קמה עם שליחות, יודעת אני סומכת על הלב שלי, בעיניים עצומות. אין לזה תחליף. זה לא הכסף, זה לא הקידום, זה לא הדברים האלה, זה התחושה הפנימית, שזה בדיוק הפוך מאיך שהיית לפני הסרטן, שהכל היה נורא חיצוני. כל הגאווה וההתקדמות שלך נבעה את יודעת, לכתוב עוד תואר, לכתוב עוד טייטל, מציונים, מהישגים, וכאילו קצת, אני מדמיינת את זה, כאילו ניקית את כל השולחן, אמר, די לבולשיט הזה, אני מסתכלת עכשיו פנימה, כי זה מה שחשוב. נכון. אגב, זה היה קשה מאוד. תראי לך פתאום, רגע, שנייה, זה היה קשה, לרגע פתאום להגיד, אני לא ממשיכה, שנה ג' נשאר רק סמינריון, אני לא ממשיכה בתואר. זה ממש, זה מטורף, הסיפור שלנו נורא נורא דומה, אני גם בשנה ד' נשאר לי קורס אחד, קורס דיני משפחה, לא סבלתי אותו. כל שנה דחיתי אותו, כאילו הייתי אמורה לעשות אותו בשנה א', איכשהו הגעתי איתו לשנה ד', אחותי, כאילו, הגוף שלי סירב לעשות את הקורס האחרון. תחשבי שאם הייתי עושה את הקורס הזה, לפחות היה לי תואר במגירה, לפחות כאילו בשביל הטייטל. הגוף שלי לא, כי התנגד לזה בכל דרך אפשרית. אני לא הייתי מוכנה לעשות את הקורס הזה, כאילו החומר לא נכנס, ועשיתי אלפי קורסים לפני, הרבה יותר קשים מדיני משפחה. ודיני משפחה לא הצלחתי לשבת על התחת. זה כאילו... תקשיבי, זה מטורף מה שאת מספרת, אני אומרת סמינריון, כאילו, תוכל לשלם למישהו לעשות את זה, כאילו... באמת, שתביני, אנחנו לא ממליצים, הכל זה, בסדר? תקשיבו, אנחנו פה אוף דה רקורד, אבל לא, באמת, כאילו, אני יכולה לקחת איזה מורה פרטי, אני לוקחת משהו, כאילו, הטכני הוא מאוד מאוד קל, אבל המהות, אוקיי, אז מה? זה היה מאוד קשה, ובהתחלה היו כאילו, ועדיין שואלים אותי, נגיד משפחה וזה, יכולים לתפוס אותי בארוחת שישי, מה, את לא מסיימת את זה? עד היום. עד היום. אבל, מתי, אגב, רוצות למדוד תוצאות? כמה אתם אסרטיביות מול משפטים כאלה? פעם, משפטים כאלה, קיפצו אותי, הייתי, כן, אולי שנה הבאה, חזרת להיות רותם המקובצת. שימו לב לשפת גוף. נגיד, איך אתם יודעות שאתם באמת, שאתם עושות שנייה איזשהו תהליך, שימו לב לשפת גוף שלכם. נגיד, שואלים אותי שאלה לא במקום, נכון, הכיסא כזה. כן, את כאילו מתנצלת כזה. כן, אולי שנה הבאה, אולי זה. כן, הראש נוטה הצידה, הכתפיים מורמות. כן, כזה, ממש כזה, ככה. ההופעה התחילה. ההופעה התחילה, ופתאום בשנייה כזה, וואי, זה עוד שנייה אימא לילד, וזה, אחי, זה פתאום בשנייה חוזרת. כמו פריקס שואו כזה, כאילו, האנשים המוזרים האלה, אז ככה, את הופכת לדמות, את מתפתלת בתוך עצמך. כן, ועכשיו זה שואלים אותי, אומרים לי, וואלה, האמת שזה לא בתכנון שלי, כזה, ואו שאני אומרת... הכי מנונשלנט, כאילו. כן. ואז אני אומרת, וואי, האמת שאני מה זה בא לי לנסוע לטוני רובין שנה הבאה, וכזה, אלו הדברים שיוצאים. ולפעמים מעקמים פרצוף, לפעמים לא, והכל ממשיך כרגיל. אגב, לפעמים אנחנו פוחדים מסתם דברים. נכון. כאילו, את יודעת, איזה מישהי מהמשפחה שאלה אותי פעם אחת, אז מה, את
ממשיכה את התואר שנה הבאה, וואי, אנחנו בשיחה מטורפת, ואז היא אומרת לי, יאללה, אז את ממשיכה את התואר לשנה הבאה, וואי, הכי מתאים לך, אולי תעשי הסבה לעובדת סוציאלית, הכי מתאים לך. יואו. אז אמרתי לה, וואי, את יודעת, הכרתי עובדת סוציאלית, שהרוויחה רק 6,000 שקל, לא, שוב, לא נגד עובדים סוציאליים, ואז אמרתי לה, והיא כל כך הייתה מטורפת, ועשתה כל כך נתנה מהלב, וואי, בא לי מה זה להגיד לה שתהיה מאמנת, ואז היא צחקה. כזה, כאילו... וואי, זה מיומנות לכל דבר. זה מיומנות, לא נולדים עם זה. בדיוק. תקשיבי, באמת, אם אני אמצא, אני אשלח לך, תגידי, הנה. היו שואלים אותי, הייתי מתפתלת, כן, סליחה, תמיד סליחה. נגיד חברה הייתה מתווכחת איתי, יפה שלי, בואי, כזה, כאילו מגמגמת, כזה, לא הייתי מצליחה לצאת משיחות. זה מיומנות. ועובדים על זה המון המון בקליניקה. אני בטוחה שגם, את רואה את זה יותר ממני, אסרטיביות, ובסוף זה לאט. ממש. דברים קטנטנים. אמרתי לכם, אני כזה, אפשר לוותר על המשלוח? לא. אוקיי, ועכשיו כזה. ועכשיו, עם הזמן, כאילו, אבל אולי נקנה עוד חולצה ופחות, ואז תוותר על המשלוח, כזה. מסע ומתן. זה משהו שלומדים. ברור. אז אני חושבת שהשיחה הזאת, הפרק הזה, הוא בעיניי פרק חובה לאנשים רגישים, גם לגברים, אגב, אני יודעת שהפודקאסט כזה הוא לנשים רגישות, אבל יש המון גברים רגישים בחוץ. אני אגב שמעתי את הפרק שלך לבעלי. וואי, זה באמת, המון גברים רגישים. וזה... על הדרך הזדמנות להגיד שהפודקאסט מיועד לשני המינים, הוא פשוט מנוסח בנקבה, כי זה רוב הקהל שלי. ואני רוצה שבאמת, רגע לפני שאנחנו מסיימות, אם יש איזשהו, התובנה האחרונה שהכי כאילו מהדהדת כזה במהלך היום אחרי שהם שומעים את הפודקאסט, מה היית רוצה להגיד למי שרוצה לעשות את השינוי, אבל הוא מרגיש שאין, הוא לא, שום דבר לא מזיז אותו. וואו. רגע, זה שתי מים. כן. זה ממש זה. לחיים, לכבוד זה. אתמול בדיוק ולד שלח לי איזה קטע מספר. קורא ספרים של התפתחות אישית. מי היה מאמין? הייתי כיס הגדול. זה היה מטורף. אגב, זוגיות משפיעה אחד על השני, כמו שאתם רואים. אבל אם הייתי באמת אומרת, אז יש לי שתי תובנות. תובנה אחת, נורא קשה להסתכל על מי שאני רוצה להיות, ולהכיל את הפער. כן. נגיד, אני הייתי רואה, נגיד, נשים בעלות עסקים קיליריות כאלה, והייתי אומרת, זה התגובה הראשונית, כי אני אומרת, וואו, זה כל כך רחוק ממני. זה מייצר את האפקט ההפוך, כאילו לא ברח. בדיוק, כאילו לא. כן. מה זאת אומרת? אז אני ממש, זה לא קלישה הכי צעדים קטנים. אני ממש, התאמנתי על אסרטיביות, התקשרתי לחברות אשראי, התקשרתי לאנשים שאין לי מושג מי הם כדי לבקש הנחה. וואו, כזה מכירים את זה שאתם נגיד בשיחה כזאת אסרטיבית עם בעל עסק או זה, ואז ישר מתקפלים, ועדיין זה קורה. אז ממש להתחיל בקטן, לייצר איזשהו מנגנון של עקביות, אוקיי? להתנסות, כמה שיותר להתנסות בשיחות לא נעימות. דווקא בשיחות לא נעימות. וזה יכול להיות, אגב, אם זה מישהו חתך אותי בחנייה, או מישהו עקף אותי בתור, או אם זה עם חברה, שאת רוצה שנייה לשבת, בהתחלה זה יצא עקום. אתם תתפתלו, אני כבר אומר לכם, אתם תתפתלו, יכול להיות שאתם גם תקבלו מיני התקף לב כזה, תלוי את רמת הרגישות שלהם, אצלי זה היה זה, אבל יש משהו בלנסות שוב ושוב את הדברים הקטנים, שזה עושה שינוי ענק. וואו, נכון, אני אמרת פה את המילה החשובה הזאת, עקביות. עקביות. זה ממש כמו איזשהו, כמו פרח קטן שכל יום עולה בחצי מילימטר, אבל בסוף הוא הופך למשהו ענק, משהו יפה. וזה הקטע של שינויים קטנים. ולד אמר לי, כשחליתי בסרטן, גרנו בקומה שנייה, בלי מעלית. והוא אמר לי, משאת, אמרתי את זה גם בחופה, כשהקראנו כזה אחד לשני, ואמרתי, כשהיה לי קשה כבר ללכת, הוא סעד אותי כזה, אז לא הצלחתי כבר לעלות מדרגות. ואז הוא אומר לי, צעד, עלית עוד מדרגה, וואו, את קילרית. וזה באמת זה. זה פשוט, אבל לא רק לעשות צעד קטן, זה גם לעשות אותו שוב ושוב. נכון. זה הכי חשוב. כי אם את עושה צעד קטן, סבבה. אבל שוב ושוב. כמו בחדר כושר.
ברור. לאט לאט, את עם אותם משקלים, וכל פעם מעלה איזה נכון. קילו, ועוד קילו, ופתאום הגוף מסוגל. לגמרי. אגב, יש לי מתאמנים שהם נגיד מתאמנים בחדר כושר שנים, אני שואלת אותם, תגיד, מה נגיד עושה לך עבודה יותר אפקטיבית על הגוף? שאתה מעביר את הצ'יפ בחדר כושר, או שאתה עושה איזה 5-6 סטים? זאת אומרת, מה, ברור, 5-6 סטים. בדיוק זה. אוקיי? אז זה תובנה שנייה. תובנה ראשונה. תובנה שנייה, תקשיבו, אנחנו חיות בכלא דמיוני, אני רוצה להגיד לכם. יש שיר כזה של נתן גושן, ניצחונות קטנים, תשמעו את זה. ממש כלא דמיוני. אנחנו לפעמים, הפחד שלנו הוא לא באמת, הוא לא קיים. והאוטומט שלנו להשליך על אנשים אחרים. אני שנים שלחתי על אמא שלי, על ההורים שלי, על הסביבה שלי, מה, אף מורה לא ראתה אותי. שטויות, בסדר? יש איזה לפעמים, אני תמיד אומרת, לפעמים צריך בום גדול. אני נגיד, חליתי בסרטן, לא ממליצה. אבל, תייצרו לכם... אל תנסו את זה בבית. אל תנסו את זה בבית. תייצרו לכם איזשהו בום כזה. סתם דוגמה, הייתה לי מתאמנת שעבדה באיזושהי עבודה, שכל הזמן אמרה לי, תקשיבי, אני לא אוהבת את העבודה הזאת, ואני רוצה לעזוב, ואני מפחדת, ועשינו תהליך אימון שלם כמובן, ולפני זה כמה ימים היא שולחת לי, תקשיבי, עזבתי את העבודה, ולא תאמיני, יום אחרי, התקבלתי לעבודה שאני רוצה. מטורף, איך תסביר את זה? עכשיו, שוב, ברור, זה סיכון וזה, אבל לפעמים צריך לקחת סיכונים מושכלים, שמשרתו אותנו. ברגע שאת עושה צעד, את סומכת על עצמך. יש איזשהו צעד שאת עושה ואת אומרת, לא משנה מה יקרה, אני סומכת על עצמי. וזה יכול להיות, אגב, כשאת מחליטה איזה חלב את קונה בסופר. זה לא משנה. יותר להחליט, יותר לעשות החלטות. ולעמוד מאחורי ההחלטות. את מכירה את זה שנגיד, את לא יודעת, את רוצה לקנות איזה משהו, חולצה. ואת אומרת, רגע, מה נקנה? אותה. רגע, שנייה, איזה זה? מתלבטת המון. כמה שיותר החלטות. ככל שאנחנו נעשה החלטות יותר קטנות, ההחלטות הגדולות יהיו לנו יותר קלות. שריר קבלת ההחלטות. אז זה גמרי. אז השינויים קטנים, אוקיי, ועקביים, ושריר קבלת ההחלטות. להחליט. את הולכת, מה אני אוכלת לצהריים? אולי אני אזמין פסטה? לא, פסטה. כזה, ממש. אם זה לא שינוי משנה חיים, לגמרי. להקדיש לזה פחות מ-30 שניות, כאילו כזה. ברור, ממש. ואז את מפתחת שנייה את וואו, אני, כאילו, אסרטיבית, שנייה, קילרית, כאילו, זה מיינד של קילרים. אתה יודע, כמה פעמים אמרתי קילרית, תקשיבי, זו מילה שממש נדבקתי אליה לאחרונה. אולי אני אקרא ככה לפרק, הקילרים הרגישים. תקשיבי, אני נדבקתי במילה הזאת, זה חריף. סתם, זה היה, האמת שחבר טוב שלי נפטר לפני כמה ימים, ממש. אז גם אני רוצה כזה, כאילו, וואו, לסיים ככה. כי הוא ממש, אגב, אני אגיד עליו מילה, אני חייבת. דרור היה איתי בבוחרים בחיים, זו תוכנית שעשינו למחלימים מסרטן, הוא גם חלה, והוא פתח עסק כשהוא היה בתוכנית הזאת. ואני אמרתי, עכשיו, באותו זמן עדיין לא עבדתי, ואמרתי לו, דרור, מה זה, איך פותחים, כאילו רק עכשיו, רגע, איך פותחים, כאילו הייתי ככה. אז הוא אמר לי, זה מטורף, אמר לי, מה זאת אומרת, יהיה בסדר, כבר בסדר. לאט לאט, כאילו, הכל טוב. ומשהו באמירה שלו, שזה כזה הכי יהיה בסדר, אבל משהו באמירה שלו, ההחלטה, אני קילר. הוא אומר לי, הכל טוב, אני קילר. ומשהו נפטר ביום שבת, והוא, את יודעת, אני חושבת עליו ליאל, ואני אומרת, איזה עוד יותר, אגב, אנחנו מדברים על סרטן, הנה, יש לי חבר שזהו, הוא סיים את החיים שלו. ועד הרגע האחרון, אתה יודע, דיברתי עם שני עם הבת זוג שלו, ואומרת, עד הרגע האחרון, חי את החיים. אנחנו חי עד הסוף. אנחנו פה בשביל לחיות. אני רוצה להגיד לכם, ההזדמנות הזאת, לחיות, אתם רואים את המציאות שלנו במדינת ישראל. אני לא צריכה עכשיו לעשות נאום, נכון? אבל בסוף, החיים כל כך שבריריים. החיים יכולים להיגמר בשנייה. אסור לנו לחיות חיים שאנחנו לא רוצים. אנחנו חובתנו. ואגב, בכל, את יודעת, חושבים אימון, מאמנות. תקשיבי, האנשים שעושים שינוי מסלול בחיים שלהם, ועצם זה, שיוצאת לך, ואת יודעת את זה, שיוצאת לך מתאמנת, שעוברת דרך, שפתאום חיה את החיים שהיא רוצה. את מבינה שזה שינוי חיים, זה להציל חיים של בן אדם. ממש.
ממש, ממש. סליחה שאני משווה, אבל ברור. זה רפואה. זה לגמרי. לכל דבר לכל בעיניי. דבר. לכל דבר. ואת יודעת, אני ממש באה להגיד לך תודה על הפרק הזה, ולא סתם, גם על הדרך שלך, כי אני כל הזמן אומרת את זה שבעולם של האינסטגרם, שבעולם של האימון, אוקיי, שיש המון מאמנים, והמון מטפלים, ואנחנו חיים כזה. אנחנו צריכים עוד קולות כאלה. באמת, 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 באמת. ואם יש משהו אחד שלקחתי מדרור, אגב, זה תמיד להיות עם לב. תקשיבי, זה בן אדם שהיה נכנס לחדר, כולם הם מתאהבים בו, אוקיי? וזה לא סתר, שהוא היה קילר. זה לא סתר, זה רק הוסיף. קילר עם לב. וואו. וזהו, זה ממש מה שאני לוקחת, כאילו, וואו. הלב האנקיסטי לא סותר את זה שאת קילרית. בכלל, להפך. וואו. וואי. אז הפרק הזה מוקדש לדרור. ממש, דרור כהן. וואו. אני מודה לך כל כך על הפרק המדהים הזה, שהבאת את הקול שלך ואת הסיפור שלך, שאני בטוחה שזה פרק שצריך רגע לשתות מים אחריו, לנשום עמוק ולהקל את המחשבות. אני יודעת שאני הולכת לצפות בזה כמה וכמה פעמים. לגמרי. כי זה קצת, זה כף על הנשמה. להבין שאנחנו לא צריכים להיות חולים, או לאבד ברור. מישהו, או שבשביל לחיות את החיים שאנחנו רוצים. מטורף, שתביני גם את הטיימינג. כאילו, אני יודעת לך, חבר שלי נפטר ביום שבת, ואני אומרת, הוא הוכיח לי, באמת, באותו קיבלתי גושפן. את יודעת, אני בעולם שלי, אגב, כולם מתרפים. כל כאילו, מה זאת אומרת? והוא ממש היה גושפנקה של החיים קצרים, ואנחנו חייבים לחיות את החיים שאנחנו רוצים. וואי, איזה סיומת. תודה לך. תודה לך, אהובה שלי. תודה שאת קיימת, את הוכחה אדירה בעיניי. לכל הנשים הרגישות שם בחוץ, שמפחדות מהרגישות שלהן ומהעוצמות שיש בהן, מפחדות מהעוצמות האלה. ואני חושבת שאת באה ושמה על השולחן אנרגיה כל כך חזקה וכל כך מרפאת, ואת קסם. אז אני הכי מעריכה אותך בעולם, ותודה שבאת. תודה אהובה שלי, תודה רבה רבה רבה. תודה. מדהימה שלי, זה היה מרתק. וואי. זה היה בלתי נשכח. וואו.